היי חברים, מה מצב? כאן מדבר ירן לוי. אם אתם יודעים לעשות את זה, תכתבו לי. אצבעות. סתם. היום אנחנו נעשה אנבוקסינג קטן מאוד. אני לא אראה לכם איך פותחים את הקופסה כי היא מאוד גדולה. טוב חבר'ה, אני עכשיו אפתח את הקופסה הזאת. שנייה אחת, אני כבר חוזרת. איפה הסכין? טוב, וחזרנו אליכם. אני אראה לכם את זה עכשיו. קוראים לבובה הזאת NBN. סתם, לא קוראים לה NBN ולא כלום. אני קראתי לבובת העצבים של ירין. הבובה הזאת מתי שאתם עצבנים, נותנים לבוקס. הם לא עצבנים. זאתי הבובה, אם אתם רואים אותי. אין לו שיניים, יש לו פנסים. אתם לא דופקים לו בוקסים. ככה. והוא לא יכול לצאת לכם שאתם נותנים בוקס. אוי, איפה אחד כאן? טוב, לא נורא. הם עושים את זה, לוקחים את הבוקס ומרביצים לו. חבר'ה, זה גם מהנוסחים. אם אתם רוצים אותה, אני מוכר אותה רק ב-30 שקלים. אבל אני מעדיף שתקנו את זה כבר בחנויות ב-35. יאללה ביי.